היי לכולם, הגעתם לערוץ שלי. לפני שנתחיל בסרטון, אני מזכירה לכם להירשם לערוץ שלי ולעשות לייק. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לי מתנות ובואו נלך לפתוח. אוקיי, אז בואו נלך למתנות. טוב, אז הגענו. בואו נביא דמות. נראה לי, אני מביאה אותה. טוב. וואי, מתי תורי כבר? היי, תחכי. אין לי זמן לחכות, מתי התור שלי? תחכי מיד, עוד מעט התור שלה. זה על אחד. סוף כל סוף התור שלי. שיהיה, בואו נלך להביא כבר את המתנות האלה. או מתנה אחת, אין לי מושג מה יהיה. אז בואו נתחיל. טוב, בואו נלך. מתנות, אני מתרגשת. טוב, בואו נשים את זה בפח. לא אני מתרגשת, הדמות בתוך הבוקה מתרגשת. אני לא מתרגשת ממתנות. טוב, בואו נלחץ. וואי, יש לי עוד. וואלה, למה פתאום נהיה חושך? לא. זהו, היה רק שתי מתנות, קצת 2. לא, 3, סליחה. טוב, בוא נפתח אותה. נלך הביתה לילדים, פשוט אתם תראו. טוב, ביי. יופי, ביי. טוב, תודה באמת, ביי. 3, 4 טוב, אז הגעתי הביתה, נשים להם את המתנות בחדר. לא, רגע, או שנביא להם את זה למטה בסלון. כן, אז בואו נביא להם למטה את המתנות. אוקיי, אז הנה הגעתי. יופי. הילדים, יש מתנות. מה זה? איפה נעמה? היא בחסר, כזה. טוב, אז לך תקרא לה, אוקיי? אני הולך לקרוא לה. טוב, אני שם את התיק ואת הטלפון. טוב, אז בואו נלך לחתר לקרוא לה. בואו נלך. טוב, תעשו כאילו היא יושבת כאן על הכריות. נעמה, בואי, אמא הביאה מתנות. יש מתנות. טוב, אז בואי כבר, את משעממת רצח. אוקיי, אני בא, מה יש לך? טוב, יאללה. יאללה. רגע. היי, מה הגעתי? יופי, הבאתי מתנות, תפתחו. הבאתי מתנות, תפתחו. אוקיי. טוב, בוא נראה מה יצא ואז אני אדע מה לכל אחד. אוקיי, אז בוא נפתח את זה. כלב, מי רוצה את זה? אני, בבקשה, מה? הנה, תקחי. חמוד, איזה חמוד הוא. אוף בפותיק, חמוד, אני לא אוהבת בו. רגע. יואו, משעממת. אמא, איפה המתנה שלי? בא לי גם. אוקיי, אז בוא נפתח את זה. הוא אומר את זה כזה. לא עלי. מה, מישהו חייב. טוב, בוא נפתח את הבא, נראה מה זה. הכל נציג חיות? יואו, בא להסתכל לבזי. יואו. מה יש לך? אבל מה, לא מצאתי שום דבר שאני רוצה. לא נורא חמוד. טוב, אז אני אקיה ואני אקח את זה. טוב, אני לא באמת הולכת לשים להם את הדברים בבית. אני אלך להחזיר את זה למתנות. טוב, את זה
טוב, תיק, תחזור. והכלב, ובואו אנחנו נחזור את זה בפתנות, טוב ילדים, אני הולכת להחזיר את החיות. טוב אמא, טוב יאללה. טוב, אוי, למה הוא ברחת על הרצפה? קוויק קוויק. טוב יאללה. אוי, לא. ביי. ביי. נלך למתנות. אוקיי, אז בואו נלך לשים את זה. היי, לא רוצה את הכלבים בבית, באתי לשים אותם במקום. אוקיי, תעשי מה שאת רוצה. תודה לאל. תוכל גם כן. יו, מה יש לזה? טוב, אז זה שעתיים 26, זה שעתיים 26 ועוד אחד? לא. נשים את זה, let's put it here. This here, this here, and this here. אוקיי. טוב, אז בוא נחזור הביתה. לא, תשאל לצד הזה. שלנו, לחזור הביתה. אוקיי, ולפני זה, אני רוצה להגיד לכם שכאן נגמר עוד סרטון. מקווה שנהנתם, וביי, נתראה בסרטון הבא שלי. ודרך אגב, היא אומרת, כן? לא אני. הדמות בטוקה בוקה. טוב, אז ביי, אוהבת אתכם, ואני באמת אהבתי את הכלבים האלה. ביי.